אמא, אבל היא לא עושה יפה, צריך. היא עושה. תבקשי יפה, תבקשי יפה. כן, טובה. עבודה. קומי, בובה. קומי, תבקשי יפה, תבקשי יפה, תבקשי יפה. כן, טובה, טובה. אמא, זה לא מספיק טוב, היא צריכה ממש לבקש יפה. עם שתי רגליים למעלה. בסדר, אז את לא תקבלי עוד. תבקשי יפה, תבקשי יפה, בובה. תבקשי יפה, תבקשי יפה, תבקשי יפה, תבקשי יפה. יאי, את מתוקה. מגיע לך, את לא צריכים להגיד לך, תבקשי יפה. אני מבקשת יפה. זהו, נגמר. נגמר מתוקה. כל הכבוד. שמה לב שאת מדברת עם כלב, אמא. מה? לא, שאת מדברת עם כלב, אני רק... אבל הקלטת אותי.